עושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. תצאות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. כולם בעיי, אני מעריכה שכולכם מג'נונים. תרימו לי להיט, תרימו לי הכסף מסתובב בהרפתקה של שמחה, כי כולנו משפחה ונרקוד בטירוף. הגיע הזמן לעוף ועכשיו רק שמחה ושקיעה והצליחה. השתגענו ועובדים מזל טוב, תעלי במדרגות התורה ומחר שמח בדרך פרחים ולא בדרך קוצים, ושתזכי רק עידן ישובע, ואל תחשוב על דברים סוטים. אוהבים אותך! כולם יחד, שלוש ארבע. מיכלי, אוהבת אותך, חיים שלי, שיהיה לך שפע, ברכה, שלום, אחווה, רעות, אהבה ענקית, והרבה הרבה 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 אושר, והרבה שנים טובות, ושנראה אותך בקרוב בארץ, אמן, לביקור, כמו שאת קודש. אני לחשוב שאת לא אמיתית, כן לי אבל לא תתחת יאללה, זה מספיק. יאללה, כן. למיכלי היקרה, עונות השנה מתחלפות, לא מתחלפת אהבתי, היא גואה ועולה לימים טובים פי כמה. אני חי לעתים מאירועים וחי בהתאם לאותם ריגושים העולים ותפים.
אני חי מאירועים בהתאם לאותם ריגושים. הנה כן עולים ימי הילדות ואחריהם מתרגשים ובאים ימי הנערות. ולמען הקיצור, מיטב האיחולים שתעלי מעלה בסולם הלימודים וההישגים. ונא לא לשכוח, הישארי כמו שאת אהובה, עדינה, אכפתית ורגישה. בהזדמנות זאת אומר לך שיפי מראך הוא יפי חוכמתך, יהא זה גם יפי עתידך. מיוסי גרפי. מיכל, happy birthday, מיכל, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. גבע עכשיו אתה? happy birthday, סבבה. תגידו מזל טוב למיכלי. מזל טוב. גבע תגיד מזל טוב. מזל טוב. ונשיקות. מיכלי היקרה, אחותי האהובה, הבייבי שלי, המון המון מזל טוב ויום הולדתך, 23. את חסרה לי בכל דקה, בכל שנייה. כל נשימה שאני לוקחת, אני חושבת עלייך כל רגע, בכל יום. אני מאחלת לך הרבה מזל טוב, שיהיה לך רק טוב, בריאות ואושר. אני יודעת שאת בידיים טובות, עידן בחור מקסים, ואני יודעת שאתם תצליחו. ואני מאוד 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 מקווה שהחלום שלי לגדל ולעזור לך לגדל את הילדים שלך יהיה פה בארץ. אז הרבה מזל טוב, אני אוהבת אותך ומתגעגעת. כן, מה יש לך להגיד למיכלי? מה את רוצה להגיד לדודה מיכל? נכון, מה עוד? ממתקים, זה חשוב. מה עוד עושים ביום הולדת? היוש? את אוהבת את מיכלי? שוקולד זה חשוב מאוד, כן. טוב, תגידי, מסרי נשיקות וחיבוקים למיכל? מתוקה. בדיוק. תודה. מזל טוב נשמה, אוהבת אותך המון וזהו, חולה עלייך ממני. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למיכל. חג לה שמח וזר לה פורח, היום יום הולדת למיכל. מיכלי המתוקה, אני מאחל לך מזל טוב והצלחה בהכל, ושתזכי לנחת וכל טוב. ביי. היי מיכל, מזל טוב יום הולדת, בת 23. אנחנו כבר מכירות 16 שנה, מגיל 7 שלך. רציתי לאחל לך הרבה הצלחה בזוגיות עם עידן, תעני שם בארצות הברית כמה שאת יכולה בלימודים. זהו, מתגעגעים אלייך פה. שנה הבאה בעזרת השם נראה אותך כמו שהבטחת, אז תעשי חיים בהולדת ורק טוב, בריאות, אושר, אהבה. טוב, מיכל, תקשיבי, אני חייבת להודות במשהו, ממש. רגע, תתחילי מזל טוב. אני חייבת להגיד לך המון מזל טוב, באמת, ואני לובשת את המכנס שלך עכשיו. תעצבני. כן. אז אין בעיה שתתעצבני וכאלה וזה, אני די רגילה לזה וזה. לא סתם באמת. כן, חסר לי איזה כזה אנרגיות שלך וזה, ושתדעי לך שאני לומדת שיאצו, באמת. את האחבר הנישואים שלי, את אמורה להיות פה עכשיו, ושאני אתרגל עלייך. ואז תספרי לי דברים עצובים. למה? ושמחים. בקיצור, מיכל, אני באמת אוהבת אותך, באמת, ואני מאחלת לך הרבה אושר לך ולעידן, איזה פדיחה זה לעשות סרטון. היא מקשיבה לך עכשיו, את יודעת.
כן, אני אוהבת אותך. ביי. מזל טוב ליום הולדתך, שיהיה לך המון בריאות והמון אושר. מזל טוב, מיכלי. מיכל. עד 120, בריאות ואושר ושמחה. מה אתה רוצה להגיד? אנחנו מאחלים לכם, לך הרבה דברים טובים, רק דברים טובים, מלא בריאות, רק בריאות, מזל, מאוד חשוב, כמו שסבתא טוני נוהגת להגיד, ומלא אהבה, ושתהיה מאושרת, זה הכי חשוב. אמן. ותגשימי את כל החלומות שלך, ותהני, תעשי המון כיף, ותשני טוב כל עוד את יכולה. שמעת את זה גבע? גם אמא רוצה לישון טוב. ושיהיה לך יום הולדת נהדר ומאושר. תגיד מזל טוב, גבע. מזל טוב. מה את רוצה לשיר לה? Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday. Happy birthday to you. מזל טוב. מזל טוב. ויאללה, אנחנו רוצים לראות אותך כבר במציאות, ולא רק בתמונות ובסקייפ וזה. קדימה. ביי. ביי. חלי, מזל טוב, עד 120, שיתמלאו כל משאלות לבך לטובה. עלי והצליחי, מני יהודה אוהב אותך, הכי בעולם, נשיקות. כן. מיכלי, יפה שלי, שיהיה המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה. מקווה שתחזרי מהר הביתה כבר, במיוחד אני. ואני אוהבת אותך, את מלדת שמח. אני מיכל. שוט. שלום אחותי יפה, מתוקה, אהובה, אני אוהב אותך. מזל טוב לרגל יום הולדתך. רק בריאות ואושר, מתוקה שלי, רק אהבה, שתהני מכל דקה, מכל שנייה, אוהב אותך. מזל טוב מותק, עד 120, נקווה שתחזרי מהר לארץ ושנשמח בשמחתך, או פה בארצות הברית, איפה שאת רוצה. הרבה אושר, אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך. זה הקטן של שירי, את לא מכירה אותו, נסיך אמיתי. מיכלי המלכה, מזל טוב, יום הולדת שמח, עד 120, תעשי מלא כסף. בעזרת השם ניפגש בחתונה שלך ובחתונה שלי, ושיהיה רק בריאות. אוהבת אותך מלא. ביי. מזל טוב, ביי. בוקר טוב. מיכלי, בוקר טוב. יום הולדת שמח, מאמילה. כמו שאת רואה, שיניתי כתובת. אני עכשיו גרה בים. אני חושבת שאילת יכולה להציע לך יותר מלוס אנג'לס, אז אנא ממך, חזרי הביתה ותני לנו ליהנות מציף פנייך כאן. אוהבת אותך, דודה שלך, הכי הרבה בעולם, לחיים. חיים. היי מיכל מתוקה, לא סתם בחרתי להצטלם כאן, כי החלום שלי שנבשל כאן כל הבנות יחד ארוחת קידוש מהנגד. מאז שנכנסת לחייו של בני, הגיעו אליי כל התחושות הנעימות שלמרות המרחק העצום, יש לו את הפינה החמה, הבית שאליו הוא חוזר. מיכלי יקרה, אני מאחלת לך מכל ליבי רק אושר, בריאות, הצלחה והגשמת כל החלומות. אוהבת אותך מאוד, שמרי על עצמך, על בני ועל הזוגיות המדהימה שביניכם. נשיקות עד 120 ילדה. הכי חשוב, בריאות ושתגשימי את כל חלומותייך. חיבוק ענק מרחוק, אוהבת. ביי. מזל טוב. זה מסריט, נכון? כן. שלום מיכלי, מזל טוב ליום ההולדת. זה מקום העבודה שלי. אז הנה, אלה החברות שלי לעבודה, רוצות להגיד לך גם מזל טוב. רגע, חכי. זאת שוש. מזל טוב, הרבה אושר. וזאת המילה. יופי. זאת אביבית. מזל טוב. חכי, ורגע, ובואי תראי. תעשי חיים ואל תחזרי לארץ. מיכל.
מיכלי, תעשי חיים, תשמרי על עצמך, ועד 120 כ-20, הרבה בריאות, ושתדעי לך שאמא שלך מתגעגעת כל יום מחדש. נכון. תשמרי על עצמך, ביי. מטל איפה את? הלכה לשירותים. רגע, בואי. עכשיו, בבקשה, מטל. מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, בהצלחה. תחזרי לאמא שלך כבר. אז עכשיו מכולכם, יאללה, בואו נשאר לה יום הולדת. תתקרבי מטל, נשאר היום יום הולדת. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, עכשיו שקובי יגיד לה מזל טוב. רגע. למיכל, הבת שלה בחו"ל. וזה העורך דין, החבר שלנו. מזל טוב, המון מזל טוב עד 120. תודה. לא הבנתי מה. מיכל. ביי מתוקה. יופי. הרבה אושר, בריאות, הצלחה בחיים, שתצליחי, תמיד תחייכי, הרבה הצלחה בזוגיות, אוהבים, מתגעגעים, משפחת חדד, משפחת מגן, משפחת שמואל חי ומשפחת... בן שטרית. מיכלי, תודתנו היקרה, אז אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדתך ה-23. אנחנו מתגעגעים המון ואוהבים אותך. מיכל היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-23, מתגעגעים אלייך, תחזרי הביתה כבר, ואוהבת אותך. לביתי האהובה, מזל טוב, בהגיעך לגיל, אני לא יודע בדיוק. אני אוהב אותך. אני אוהב אותה, יודעת. אני התבקשתי להכין לך סרט, לכבוד יום הולדת שיש לך עוד בדיוק 3 ימים. אצלך אולי זה קצת יותר, אני כבר מבולבלת עם השעות, אבל אני רוצה לאחל לך קודם כל שתחווי את כל האושר שיש בעולם הזה, כי אם יש בן אדם שמגיע לו להיות כמו שאר זאת, רק את. אני רוצה להגיד לך שאני אוהבת אותך כל כך הרבה, עברנו כל כך הרבה דברים ביחד, בין הדברים הכי מצחיקים בעולם לדברים הכי לא יודעת, חזקים ועצובים, ואת חברת נפש שלי. אנחנו מכירות אמנם מהצבא שזה 4 שנים, אבל מרגיש לי שאת חברה שלי כל החיים, מהילדות, ואני יודעת שגם לך. ולא משנה כמה רחוקות נהיה, וגם אם נדבר פעם בחצי שנה, שתינו יודעות שגם אם תקשרי אליי מחר, אנחנו נדבר בדיוק מהמקום שבו הפסקנו. ואת אחת החברות הכי טובות שיש לי. אז אני אוהבת אותך מאוד, ובאמת... שוב, שתזכי רק לאושר, בריאות, הצלחה במקום שאת נמצאת בו עם עידן. התחלת עכשיו שנת לימודים ומרחוק, שזה בכלל לא פשוט. אז המון בהצלחה בזה. ואני מקווה לבקר אותך בקרוב מאוד בלוס אנג'לס שוב פעם, בווגאס אצלך. וזהו, כבר שתחזיר לארץ אני כבר לא מאחלת לך, ואני כבר לא מתפללת, כי אני יודעת שטוב לך שם, אז... במיוחד שהייתי שם זה הרגיע אותי מאוד. אז יום הולדת שמח ותחגגי רק כמו שרק את יודעת. כל אנשים שאוהבים אותך, ואוהבים אותך פה מלא. אז נשיקות גדולות. הלוואי שנתראה בקרוב. מיכלי, ילדתי הקטנה והמתוקה, מזל טוב ליום הולדתך. שפע ברכות ואיחולים והצלחה בכל מעשה ידיים. שיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה. את תמיד תישארי ילדתי הקטנה, גם כאשר את תהיי סבתא. אני זוכרת אותך מהיום הראשון שנולדת. אני זוכרת אותך כשיצאת לאוויר העולם. אני זוכרת אותך שנכנסת לגן. אני זוכרת אותך כשעלית לכיתה א', ואחר כך לחטיבה ולתיכון, שתמיד התמודדת, למרות שהיית ילדה הכי קטנה בכיתה, אבל תמיד התמודדת והצלחת, והיית ילדה מצטיינת בכל מה שאת עושה.
ולא הספקתי לסובב את הגב ואת כבר בצבא. וגם בצבא היית מדריכת נשק, והיית חיילת מצטיינת, שהייתי גאה בך לאורך כל הדרך. ועכשיו עזבת אותי אחרי הצבא ונסעת לחול. וגם שם כשבאתי בפעם הראשונה וראיתי אותך עם אבא, ראיתי ילדה שהפכה להיות אישה, אם בית, אחת שמנהלת את הבית שלה כמו שצריך, לתפארת, טבחית מעולה. מה זה הייתי גאה בך? נהניתי מכל רגע. ולסיום ילדתי המתוקה, אני מודה לאלוהים כל יום על זה שהביא אותך לעולם, על זה שאת אהבת חיי, ילדתי הקטנה. ואני רוצה להעניק לך את כל האהבה שיש בי, ממני אלייך. אני מתרגשת, אבל אני אוהבת אותך מאוד מאוד, נשיקות. יאללה. 3, 4 ו... היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למיכל. מיכל! יום הולדת, היום יום הולדת. למיכל. חג לה שמח וזה לפורח, היום יום הולדת. ויבה לאס וגאס.